היא כתוב בזרונו, שהיא מישהו אמר, שאחרי הפטירה יעשו עם הכסף דבר טוב. הוא לא אמר מה. לא אמר מה. הוא לא אמר לתת לנים, לתת לכולל. אחד אומר לתת לנים, אחד אומר לכולל, אחד אומר לא, רק לכולל קודשי. ואחד אומר רק לכולל זרוי. ואחד אומר ספר תוירה. נו. מה כתוב בהלוכן? מה הדבר הכי טוב שצריך לעשות מהכסף? ירוש, לחלק את הכסף לירוש. כך כתוב בהלוכן. זה הדבר הכי טוב. ירוש, זה יעשו. זה תקשור לא. אם אמר עשה דבר טוב, מה זה הדבר הטוב שלו לעשות את הירוש? אתה יודע מה זה? אז גם תיקן. אם מגיע...